היום אנחנו בסרטון מטורף של פורטנייט. כן, פורטנייט. צ'פטר 2 חזר, אבל אנחנו במוד שאני אראה לכם איך משיגים XP בפורטנייט. אז יש לנו פה את הסקאר, את הפאמפ ניקח עליו, סנייפ לא צריך. יאללה בוא נתחיל. וזה מוד XP, אבל משהו מטורף, אבל מקווה שהמוד הזה יביא לכם את ה-XP. למה אתם חייבים להישאר במוד, וזה אם אתם רוצים, אתם תצאו וכבר יהיה לכם את הלבלים. אבל כדאי לכם לשער כי זה מביא מלא XP, ואם לא, אבל המוד הזה, וואלה המוד הזה כיף. כל הקיל שלך, וגם תחשבו, יש לכם פה למעלה, וגם באומביינס השני של הלבלים, זה מביא לכם XP. וגם אם הורגים בן אדם, זה מביא XP. תסתכלו כמה. 21,000. זה טוב. וקבלו, גם יש לנו פה את ה-20. תסתכלו. מי שאוהב את רונלדו שישים לייק, מי שאוהב את מסי שישים בסאב. מי שאוהב את מסי שישים בסאב. אבל בבקשה תשימו סאב, בבקשה. אני רוצה להגיע ל10 סאבים, ויהיה כל יום סרטון, אחרי זה אני אעלה כל יום סרטון. בשביל 10 סאבים, אני חוגג משהו, וגם אתם תראו, אני אעשה איתכם מלא סרטוני פורטנייט. כיפים, ואתם תהנו. תשלחו לי רק גם בדיסק, בתגובה הבאה, מה מספר הטלפון שלכם, ואני אשחק איתכם ונעלה סרטונים ליוטיוב. אנחנו בינתיים פה נשחק. יש לנו סרטון, אבל זה פורטנייט. אולי אני אעלה גם ברול סטארס, לא יהיה בטוח. עכשיו אני אעשה לכם את זה, ואנחנו נעלה סרטונים. אבל סרטונים שהמוד הזה מביא לכם XP. תסתכלו. 1, 2, 3. פה אתם מקבלים 100,000 XP, וגם כשאתם יורדים למטה אתם מקבלים XP, ויש לכם את השוברים האלה, שעכשיו אנחנו נלך אליהם ואני אראה לכם. קבלו, כל אחד מהם מביא 100 XP, לא 100,000 ומשהו. אתם תראו, אתם מגיעים תוך 2 דקות ל100 ומשהו אלף. אבל אם תשתפו את החברים שלכם, שגם להם יהיה כיף ולזכות ב-XP. ורגע, פה זה מקום עם תקלות. אבל הבעיה שהתקלה הזאת, אפשר לתקן אותה רק עם השוקוויד. אבל השוקוויד יכול לעשות דברים, אבל בסדר, אבל לא ברמה חזקה או דברים כאלה. וגם יש לכם 900 מיליון בניות, ומי שרוצה, אני יכול גם לעשות לו הגדרות כמו שלי, שזה לא חייב לאשר אדיט, וכל הדברים של הטריירדים. ואנחנו עכשיו נתחיל עם ה-XP. אז טוב, אתם שואלים איך משיגים את ה-XP. אתם עולים על זה, על
בצד הזה. אבל תיזהרו. רגע, אנחנו עכשיו פה ובום. לא, דקה לא תופס. ב10 סאבים אני אעשה כל יום סרטון. גם בשבתות, כמו שעכשיו אתם רואים, אני אעשה איתכם סרטונים. וגם חבר שלי, אנחנו נעשה איתו סרטון, אתם תראו אותו. והכל, אבל אתם חייבים להירשם לערוץ. בבקשה, כי המטרה שלנו להגיע ל10 סאבים. 10 סאבים, כ10 סאבים. המטרה שלנו עכשיו זה להגיע עוד 9 סאבים. זהו 9 סאבים ואנחנו הגענו למטרה. תירשמו לערוץ. זה יעזור לי ממש, גם אני משקיע בתוכן. לא יודע, נראה. מה שלא ימצאני. אבל אתם רוצים, אני יכול לעשות סרטון עם חבר שלי. תסתכלו כמה XP אתם מקבלים. זה משהו פסיכופתי וכיף, כי אתם מקבלים מלא XP. תסתכלו מה זה. טוב של XP מטורף. פשוט פסיכופתי. תסתכלו, זה מטורף. תסתכלו איזה פסיכופת. זה משהו שמביא לכם 10,000 XP. שימו לב, זה לא סתם, זה אמיתי. ואם בא אליכם מישהו, אתם פשוט תהרגו אותו. כמו שיש לכם 10,000 XP. אנחנו על 10,000 XP. עכשיו אנחנו קופצים על הצד. ממלא לנו ה-XP. יש לנו 11,000 XP. מה אני רואה? יש לי 11,000 XP. רשום לי פה 11,000 XP. זה משהו פסיכופת. בחיים לא היה דבר כזה, אבל אני יכול להבטיח לכם שזה עובד. גם אני חשבתי שזה לא יעבוד, אבל אשכרה זה עובד. עובד, אבל מה זה עובד? ואתם תראו, אנחנו עכשיו עולים להביא XP. עכשיו בום, ו-XP. תסתכלו כבר כמה XP יש לנו. תסתכלו כמה. 12,000, 13,000. אנחנו על 13,000 XP. שימו לב, תהיו עם נשק רססני, שאם יבוא עליכם בן אדם, פשוט תנו לו שוט. וגם אתם יכולים בלי לגעת בשלט, תסתכלו, אתם לא נוגעים בשלט וזה עושה לכם. אני לא נוגע בשלט, אבל עכשיו אני רץ עם השלט, ואנחנו על 14,000, 15,000 XP. קיבלתי 27,000 XP חינם.
עכשיו אם אנחנו מגיעים ל-100,000 XP, אתם שמים סאב. שימו סאב ולייק. אנחנו על 16,000 XP. זה פסיכופת. 16,000, 17,000 עוד שנייה. זה משהו מטורף. עכשיו כבר אנחנו על 17,000. תסתכלו, אנחנו פה על כמות XP שכל ילד חלם לקבל 18,000. אם אנחנו מגיעים ל-30,000 XP, אני מגריל, אני מביא לזוכה איתי לבוא לשחק איתי פורטנייט. לשחק איתי ביחד פורטנייט. אבל מי שטרייארד שישים בלייק, מי שטרייארד שישים בסאב, ומי שגם טרייארד שישים בלייק. מי רוצה לשחק איתי שכתוב בתגובה, אני אשלח לו את השם משתמש שלי, ואת הקוד שלי, ואת כל הדברים החשובים, וזהו. וזה מה שאתם צריכים לעשות, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולשים לייק. קבלו, אנחנו פה בקצב מטורף, ואתם אפילו צריכים רק ללכת כמו בגלשן. שימו לב שהסקין שלכם לא מחליק. אתם חייבים שיהיה לכם סקין כמו שלי גם, אבל זה לא משנה איזה סקין, רק שהוא יהיה יציב ולא עקום כמו צב נינג'ה. צב נינג'ה החליק ואתם מתים, אבל מה נעשה? אתם מקבלים XP שווה. רק אי אפשר עם הסקינים של צבי הנינג'ה, כי הוא יחליק לכם. אבל אני בסדר עם המוד, הוא טוב, הוא חזק. גם אתם יכולים לרקוד תוך כדי. שימו את זה, אתם עוזבים בדלת, וווי. אתם נותנים ויונג. אנחנו על 26,000 XP. פשוט פסיכופתי. כן, זה המוד. ואתם תראו עכשיו את המוד. תסתכלו איזה מטורף זה. טוב, פה הסתיים הסרטון. ביי, ניפגש בעוד שעה, שעתיים.